אנחנו נמצאים בפרק ג' הלכה י' וי' א'. יש לי קושי בשני ההלכות האלה, כי נראה שבהלכה י' אומר דבר אחד, או בהלכה י' א' אומר דבר שנוגד מה שכתב בהלכה י'. ולא ייתכן שהרמב״ם שכח כשהגיע להלכה י' א' מה שכתב בהלכה י'. אז נשמע, מה אומר בעל החיות? אומר בעל החיות, כל המשים על ליבו שיעסוק בתורה ולא יעשה מלאכה ויתפרנס מן הצדקה, הרי זה חילל את השם וביזה את התורה וחיבה באור הדת וגם אמרה לעצמו, נטל חיה מן העולם הבא לפי שאסור ליהנות מדברי תורה בעולם הזה. דברים ברורים כדרבונות. יש פה איסור ללמוד תורה על חשבון הציבור. ממש אין פה, זה לא שזה לא טוב, זה לא שזה לא הכי טוב, אלא זה אסור. והוא מביא, יש בזה אפילו חילול השם. ועוד ציוו ואמרו לא תעשם עטרה להתגדל בהם, מביא משניות מפרקי אבות ולא קרדום לחפור בהם. ועוד ציוו ואמרו אהוב את המלאכה ושנא את הרבנות, וכל תורה שאין עמו מלאכה סופה בטלה, וסוף אדם זה שמלסתם את הבריות. דברים ברורים מאוד. אסור רק ללמוד ולא לעבוד ולהתפרנס. הלכה י'. הלכה י' א'. מה לגדולה היא למי שהוא מתפרנס ממעשה ידיו? זה מעלה גדולה. שאדם עובד ופרנס במעשה ידיו, ומידת חסידים הראשונים היא, ובזה זוכה לכל כבוד וטובה שבעולם הזה ולעולם הבא, שנאמר יגיע כפיך כי תאכל אשכך וטוב לך, אשכך בעולם הזה וטוב לך בעולם הבא. מה כותב כאן? כאן הוא כותב שזו מידת חסידות. מה לחיות הוא כותב? שאסור. שאסור שאדם לא יעבוד. ובהלכה י' א' אומר, זה מידת חסידות שאדם יעבוד. לא שאם הוא לא עובד עושה איסור. זה קשה. זה קשה מאוד להבין את דברי הרמב״ם. אז קודם כל, כן? מה יגידו אברכים? שאלה טובה. אנחנו נתייחס לזה. אבל אני רוצה להסביר לך משהו. אני לא רוצה לדבר נגד יהודי. לא רוצה. זה צריכים מאוד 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 להיזהר. מאוד להיזהר. אבל אנחנו מסבירים מה אדם צריך לעשות, ולא באים לבקר אנשים אחרים, כי ביקורת צריכים לעשות לעצמנו. אנחנו אומרים כל יום שאנחנו מתפללים, אנחנו אומרים, אשמנו, בגדנו, גזלנו, דיברנו דופי, הבינו והכשלנו. אנחנו לא אומרים, אשמת, פגדת, גזלת, דיברת דופי. אנחנו צריכים ללמוד מה אנחנו צריכים לעשות לפי ה... אבל אני אתייחס לשאלה שלך, ואני לא אברח ממנה כי היא שאלה חשובה מאוד. אבל אני רוצה שנתייחס בכובד ראש. עכשיו, בעל החיות, הוא אומר לנו דבר חשוב מאוד, והוא אומר את ההלכה הזו דווקא בפרק ג' שהוא הפרק שעוסק במי שרוצה לקיים מצווה זו כראוי. כי העניין שאסור שאדם יתפרנס מהתורה הוא לא רק בגלל שאולי ילסתם את הבריות, אלא הוא הבנה מאוד עמוקה על גודל וחשיבותה של תורה. לעשות את התורה כאמצעי. התורה זה לא אמצעי. התורה זה מהות החיים שלנו. התורה זה מטרת החיים שלנו. אז אם אתה לוקח את התורה, שהוא מהות, שהוא מטרה, ואתה הופך את זה לאמצעי. כשאתה הופך את זה לאמצעי, מה יותר חשוב? המטרה. אז אם אני משתמש בתורה כדי להתפרנס, אז מה יותר חשוב? הפרנסה. אני לומד כדי להתפרנס, אז אני הופך את הפרנסה לדבר חשוב, ואת התורה לאמצעי. ואנחנו צריכים לעשות הפוך.
אנחנו צריכים להתפרנס כדי ללמוד תורה. למה? כי הלימוד תורה זה מטרת החיים שלנו. התורה, הלימוד תורה, תלמוד תורה, כנגד כולם כמו שראינו, היא מצווה בפני עצמה, היא מצווה כל כך חשובה גם כי שנותנת אחר כך. משמעות לא כל המצוות שאנחנו עושים, היא מצווה, היא המרכז, היא הציר המרכזי של היהדות, היא מצוות לימוד תורה. אז להפוך את הלימוד תורה לאמצעי, זה להוריד את התורה, וזה להפוך אותה לאמצעי, אז זה יהיה ללמוד תורה, או ללמד תורה, זה כמו לעבוד במקולת. אני עובד במקולת כדי להתפרנס, לומד תורה כדי להתפרנס. ולכן יש בזה זלזול בתורה. זה, אני חושב, הבנה עמוקה של דברי הרמב״ם ודברי חכמינו זיכרונם לברכה. לכן אם רואים להפוך את הדבר הזה, להפוך את המטרה לאמצעי, שזה דבר נורא נורא מסוכן. כן, לא. עכשיו זה בעל החיון, למדים לנו את הדבר החשוב הזה. אני אגיד לכם מה אומר הכסף משנה הזה, כי זה חשוב. ואחר כך הוא כותב לנו, מעלה גדולה היא למישהו מפרנס ממעשה ידיו. אז אנחנו צריכים פה להבין, זה לא איסור לא להתפרנס ממעשה ידיו. למה אתה כותב מעלה גדולה? אז יש לי אולי כמה דרכים להסביר את דברי הרמב״ם. הוא קודם כל צריך להגיד את הדברים בשני צדדים. בצד אחד, מה שאסור לעשות. אם אתה עושה איסור, אתה הופך את התורה לאמצעי, זה לא טוב, זה אסור וכו'. אחר כך אומרים לך, אם אתה עושה כמו שצריך, תדע לך שזה דבר טוב. אין? כמו שאומרים לך, אסור לגנוב, נכון? בסדר, אז ודאי שלהיות ישר זה טוב, אבל חשוב להגיד לנו, אם אתם אנשים ישרים, זה באמת דבר נפלא. אני אפשר גם להסביר את ככה את הרמב״ם. מצד אחד אומר את השלילי, אם אדם לא מפרנס ממעשה ידיו, מפרנס מהתורה, ואחר כך אומר את הצד החיובי, ותדע לך שזה לא רק איזשהו דבר בדיעבד שאתה מתפרנס, זה דבר טוב, זה דבר ראוי, זה מזכה את האדם גם לעולם הזה וגם לעולם הבא. זה אפשרות להסביר ככה את הרמב״ם. אפשרות להסביר עוד בצורה, כן? הרמב"ם נזכיר גם שזה מידת חסידים ראשונים, לא רק אומר שזה משהו טוב. יפה. אז קוראים לה, אלדר לא כל כך מסכים עם הפירוש הזה, כי אומר, כתוב, הוא מידת חסידים הראשונים היא. ואם לפי הסעיף הקודם, זה לא רק מידת החסידים הראשונים. לכן הוא אומר, יש קושיה על הפירוש שאני נתתי. יש לך פירוש אחר? מזה שהוא כתב מידת חסידים ראשונים, אנחנו יודעים שהגמרא אומרת שמידת חסידים ראשונים היו שעשו תורתם קבר ומלאכתם ארעי. אז הוא אומר, הצורה הזאת שצריך להתפרנס, זה בצורה של חסידים הראשונים הם מתפרנסים. יפה. אז הוא רוצה להגיד לנו, החסידים הראשונים היו מצליחים לעשות את התור הקבר ומלאכת ארעי. ויכול להיות שצריך לפרש את הרמב״ם בעוד דרך נוספת. מה שכתב על החיות שזה אסור, זה להתפרנס מן הצדקה. אדם לא מתפרנס מן הצדקה, זאת אומרת, הוא לא הולך לבקש כצדקה, שיש בזה חילול השם. אלא, יש לו ידיד שבאמת רוצה לחזק אותו, שעושה כמו יששכר וזבולון, שעושה שותפות אמיתית. אני חושב, גם שמעתי שככה הרמב״ם עצמו, בתחילת דרכו, היה לו אח שעבד. אז זה לא צדקה, זה לא שהוא נתלה באנשים. יש מישהו שראה את ערכו של הרמב״ם, ואז הוא עזר לו. ואז הוא אומר, אז אין בזה איסור, הוא לא מתפרנס מן הצדקה. עם כל זה, הסידור הראשונים, גם את זה הם לא רצו. יכול להיות, שזוהי כוונת הרמב״ם. יכול להיות עוד כוונה נוספת, איך אדם מתפרנס. יש שתי דרכים להתפרנס. להתפרנס מביזנס, להתפרנס ממעשה ידיו. עסקים, אתה מוכר, קונה ומוכר. ואנחנו רואים בדברי חכמינו זיכרונם לברכה, שרואים את האנשים שמייצרים כאיזושהי חשיבות נוספת על אלה שעוסקים בעסקים. אולי זה הכוונה, שהוא מתפרנס ממעשה ידיו, עובד עם הידיים שלו, ולא רק עניין של עסקים,
שזה ודאי אפשר להתפרנס מעסקים, זה ודאי מותר, אבל אם אדם מייצר, אין, אז יש בזה רמה מיוחדת. עכשיו, אני לא יכול שלא להתייחס לשאלה, איך קוראים לך? מאור. מה? מאור חיים. מה ששאל ידידנו היקר מאור חיים. ואני רוצה פה להסביר שהדבר הזה הוא לכאורה דברי הרמב״ם, עם התקפה גדולה לכל אדם, לכל מורה, לכל רב שמקבל משכורת על זה שהוא מלמד תורה, הופך את התורה למקצוע. אז באמת הבית יוסף התייחס לדברי הרמב״ם האלה, והוא חלק על דברי הרמב״ם האלה. והוא עשה הבחנה בשני דברים, הלא מפורש במשנה, אתה תורת חקרדום לחפור בה. אי אפשר למחוק את המשנה הזאת. הגמרא אמרה, אדם יעשה יפה, תלמוד תורה עם דרך ארץ, שהגיע שניהם משכחת עוון. בכל תורה שאין אימו מלאכה, סופה בטלה וגוררת עוון. אז הבית יוסף עושה הבחנה בין שני דברים. אדם שלומד תורה, ואדם שמלמד תורה. אומר הרמב״ם, אומר הבית יוסף, כל מה שנאמר על אדם שלומד תורה, הוא לא משרת את הציבור. ודאי וודאי כל מי שלומד, מבחינה סגולית זה עוזר, אבל לא מצורה שבן אדם רואה עם העיניים. אז הוא אומר שהאדם שאומר לנו הבית יוסף, אדם שהוא עומד לשירות הציבור, או שהוא דן את הציבור, או שנותן שיעורים לציבור, אז אדם כזה מותר לו לקבל, והקבלה יותר נבנית, זה לא שופך את התורה כאמצעי, התורה זה מטרת החיים שלו, אבל סוף סוף הבן אדם לא יכול לחיות מאוויר, לא יכול לחיות מאוויר ולעשות שני הדברים ביחד, מאוד מאוד קשה, וסוף סוף הוא נמצא בשירות הציבור, אז מה שאנחנו משלמים לו, זה לא משלמים לו על מה שהוא, על מה שהוא מלמד, אלא על הביטול מלאכתו, על זה שבגלל שהוא עומד לציבור, הוא לא יכול לעבוד ולהתפרנס. ועוד אומר בית יוסף, שאפילו אם הדבר הזה לא כל כך נכון, אבל אית לעשות להשם, הפרו תורתך. אין אפשרות אחרת במציאות שאנשים ילמדו תורה ולקבלו שכר על כך, איך הם יחיו. אז זה מאוד מאוד קשה, ולכן הדבר מותר. אבל מאור חיים, אתה צודק שצריך לעשות הבחנה בין אדם ששם את עצמו לשירות הציבור וזה שהוא מלמד תורה, או בעיקר היום אנשים, במיוחד אנשים שמלמדים תורה בבתי ספר או בתיכונים, אז הלימוד זה לא רק לימוד, הם עוסקים גם במשמעת, ועוד בכל מיני דרכים שהם מסביב, שעל זה ודאי מותר לקבל שכר. יש פה גמרא שמסבירה את הדבר הזה. ולכן היתר הזה הוא ניתן, והיתר הזה הוא גורף. אבל, ואתם תראו פה הבדל גדול בין תלמידי חכמים, נגיד לעורכי דין. אתה תתקשר לאיזשהו רב לשאול אותו שאלה ב-11 בלילה, כן? והוא בזכות זה שהוא למד 10 שנים בישיבה ועוד 10 שנים בכולל, על המקור נותן לך את התשובה. כן? שולח לכם למחרת חשבונית? לא. לא. כן? אם אתם הולכים, אתם מתקשרים לעורך דין, שושל עליך עצה, כן? ישלח לך חשבונית אחר כך על העצה שהוא נתן. זה שווה, הוא למד הרבה שנים כדי לאפשר לתת את התשובה. הרב לא רק שעונה בטלפון, הוא לוקח זמן, חצי שעה פה, שעה פה, הוא נותן את כל הזמן שלו לציבור. לכן באמת רב כזה, שהוא באמת מקבל מה שהוא צריך לקבל כדי שיחיה בכבוד, אבל עיקר זמנו ניתן באמת לציבור, אפשר לומר עליו שמקיים גם דברי הרמב״ם.
שזה באמת שכר בטלה מה שהוא מקבל. שכר בגלל שהוא לא יכול לעבוד ולהתפרנס. לכן להלכה מותר בזמן הזה, בזמן הזה שהפרנסה כל כך קשה, מותר לאדם להתפרנס מזה שהוא מלמד תורה, או שהוא רב באיזשהו מקום, רב של קהילה וכו'. גם רבנים של קהילה לא רק עוסקים בהוראת התורה, עוסקים בשלום בית, עוסקים באלף בטקסים שהם משממים מוות, ועוד, אני מכיר את זה, כן? אני משתדל לברוח, להגיע מאוחר, לצאת מוקדם, כן? אבל אני יכול להגיד לכם שגם גונב זמן וגם לא הכי מעניין. אז על כל הדברים האלה מותר שאדם יקבל שכר, אבל הוא צריך להיות אדם שנותן את זמנו, לא סופר כל דקה, שבאמת עושה את הדברים לשם שמיים. כשזה מדובר רק ללמוד, גם הבית יוסף לא התיר את הדבר, גם הבית יוסף חושב שזה אסור, וגם הוא חיבד מאוד את דברי הרמב"ם, אחרי שכתב עריכות לחלוק עליו, הוא אומר אפילו אם הוא צודק, הוא יודע שהוא צודק במהות, הוא אומר עת לעשות להשם הפרו תורתך, אין לנו ברירה. קשה מאוד שאדם גם יתפרנס וגם ילמד תורה. באמת זה היה חסידים הראשונים, ככה היו עושים, ככה הייתי את אבי זצ"ל, מצא אבי זצ"ל, ככה הם עשו. אבל זה מאוד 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 קשה, אני גם ראיתי כמה זה קשה, אין כמה זה, כמה זה, זה קרע במציאות החיים של, של אדם, אבל ודאי זו מעלה גדולה ועצומה. אז הנה אנחנו מסכמים מה שלמדנו היום. למדנו היום שהתורה זה עיקר החיים, ואסור להפוך את התורה לאמצעי. זה להוריד מעלת התורה, לעשות אותה כאמצעי. התורה היא מטרת החיים שלנו. ולכן דווקא בפרק ג' שהוא מדבר על לימוד התורה כראוי, ברמה הכי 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 גבוה, כתב הרמב״ם שאסור להתפרנס, שאסור להתפרנס מלימוד התורה. עשינו הבחנה בין אדם שמקבל כסף מהצדקה ואדם שיש לו ידיד, משהו מאוד קרוב, שעושה שותפות איתו. עשינו גם הבחנה בין לעבוד דרך עבודה, או שזה מעלה יותר גדולה מדרך ביזנס. גם ראינו שההלכה, השולחן ערוך חלק על הרמב״ם ואמר שמי שמלמד תורה מותר לו לקבל שכר, אבל נשאר הלכת הרמב״ם למי שרק לומד ולא מלמד. ולהלכה אנחנו צריכים בהחלט לדעת שהמהות של דברי הרמב״ם הם אמיתיים ביותר, וככה מפורש במשנה, שכל תורה שאין עמו מלאכה סופה בטלה וגוררת עוון. אנחנו גם דיברנו הרבה כשנתנו כבר לומדים את הדברים של הרב קוק, שהמציאות היהודית היא לא רק עולם רוחני, גם עולם חומרי, ושניהם צריך לפתח בצורה טובה בדרכו של התורה, ולא לעזוב לא את זה ולא את זה. ואני מודה לכם מאוד, תלמידים יקרים.